שלום וברוכות הבאות. בדקות הקרובות נציג את הדור הבא בעיצוב והחלקת שיער. מחליק השיער שלי, מישל מרסיה, בשיתוף פעולה עם לייף. מחליק שבארבעה שלבים פשוטים יהפוך את שיערכן לחלק ומעוצב. למחליק מבנה ייחודי המייצר לחץ טבעי עם השיער בזמן הסירוק. הוא משלב הגנה באמצעות קשתות למניעת מגע חום ישיר עם האור. המחליק מאפשר התאמת טמפרטורה לסוג השיער באופן פשוט וקל, למניעת נזקים ושמירה על שיער בריא. בואו נצטרף לדנה ונעבור על ארבעת השלבים. השלב הראשון הוא סירוק השיער במברשת רגילה, שלב מקדים וחשוב שיביא לתוצאה אופטימלית. שלב שני, בוחרים את סוג השיער בצג המכשיר. בחירת סוג השיער תאפשר התאמת טמפרטורה המיטבית לכל אחת ותמנע נזקים. שלב שלישי, לעבודה. מחלקים את השיער לקבוצות בין 4 ל-8, תלוי בעובי השיער. שלב רביעי, בתנועת סירוק פשוטה מעבירים את המחליק באיטיות מלמעלה למטה, וחוזרים על הפעולה מצידו הפנימי של השיער. חוזרים על הפעולה בכל קבוצות השיער, ותוך דקות בודדות שיערך מעוצב וחלק. פשוט, לא? כל אחת יכולה.